העשור האחרון היה עשור של מאבקים סביבתיים קשים ביותר בזירה הפרלמנטרית. בשלוש השנים האחרונות הצלחנו לקדם בכנסת את המהפכה הסביבתית בחקיקה. בין החוקים האלה, חוק החופים, חוק אוויר נקי. בצד החוקים החשובים האלה, אנחנו רואים גם יוזמות בכיוון השני. לאחרונה הממשלה מקדמת את הרפורמה המהפכנית בתכנון ובבנייה, שמשלימה את מהלך הפרטת הקרקעות ובעצם מאיימת על המרחב הציבורי, על הסביבה, על הבריאות ועל אינטרסים ציבוריים חיוניים. מסתבר שבעשור האחרון יש תופעה מדהימה בעיניי של המון קהילות שצצות ופורחות כפטריות אחר הגשם. זה גם בא לידי ביטוי בכל הנושא של גינות קהילתיות, שתוך שבע שנים יש בירושלים 40 גינות קהילתיות, זו כמות אדירה, וזו תופעה רחבה בכל הארץ. אנחנו, כך נדמה לי, חלק מהתופעה הזאת, אם זה בתחום של הקיימות של הגינה, אם זה בתחומים של החברה. העשור שהיה באחריות סביבתית בעסקים בישראל הוא מרתק. לפני 10 שנים הנושא הסביבתי לא היה על סדר היום, אחריות חברתית נתפסה כתרומה לקהילה, מעורבות בקהילה, לא יותר מזה. היום הנושא הסביבתי נמצא חזק על סדר היום של הנהלות בישראל, ואלה חדשות מצוינות. כי כשזה נמצא על סדר היום של מנהלים, כשמנהלים תופסים את הנושא כנושא שצריך לטפל בו, נראה בו התקדמות. חדשות אולי המעט פחות טובות הן שהנושא הוא עדיין ברמה הראשונית, נייר, חשמל, מים, אבל אני משער שאנחנו בהחלט בדרך הנכונה. לפני כ-10 שנים שבאנו לבתי ספר להצטרף ולעסוק בחינוך סביבתי ובקיימות, אנחנו בטח נשמענו להם הזויים ותמוהים. היום אנחנו רואים שהמצב השתנה לחלוטין. יש היום 250 בתי ספר יותר ברשת הירוקה, מאות בתי ספר בתו תקן ירוק, תוכניות לימודים גם כן עוסקים בסביבה. אנחנו מאמינים שאם נותנים לתלמידים סביבת הוראה שהיא מותאמת ומזמנת, התלמידים יכולים לקחת חלק, לקחת אחריות, להיות הרבה יותר מעורבים ופעילים, והאמונה היא שבעתיד הם יהיו אזרחים שהם משפיעים ודואגים לסביבה למען הדורות הבאים. המאבק להקמת פארק אריאל שרון, פארק איילון, הוא מאבק סביבתי שהצליח. הוא מצטרף למאבקים נוספים שהצליחו בתחום שמירת השטחים הפתוחים בעשור האחרון. במקומות אחרים, לצערנו, המדינה וגופים אחרים נוקטים בדרך הפוכה, ואיומים על השטחים הפתוחים קורים, מתרחשים מיום ליום. אנחנו מקווים שתחושת המצוקה של משאב הקרקע שמרגישים אותה כאן כל כך טוב תופנם בקרב הציבור ובעיקר בקרב מקבלי החלטות כדי שנוכל לשמור על המעט שנותר לנו, לנו ולדורות הבאים. 70 נציגים ירוקים סביבתיים נבחרו לעיריות בבחירות האחרונות כמה שהיה אולי רגע השיא של המהפכה הסביבתית שעברה לשלטון המקומי בעשור האחרון, לא מעט בזכות המאמץ המשותף של ארגוני הסביבה, גם המקומיים וגם הארציים. יש שלושה קודקודים למשולש המוניציפלי. יש המועמד שאולי יאמץ אג'נדה סביבתית, הבוחר שיחפש מועמד עם אג'נדה סביבתית, והשלישי והחדש יותר, המועמד הסביבתי שאולי ימשוך קולות. היום הנושא הסביבתי הוא חלק אינטגרלי מהשיח התכנוני, השיח של פיתוח הערים בהרבה מקומות בארץ. התקווה שלנו לעשור הבא היא שהנושא הזה באמת יהיה חלק אינטגרלי מכל התהליכים, הוא לא יתפס יותר כאיזוטריה או כגחמה, ושבמהרה בימינו נראה ראש עיר ירוק ראשון בישראל, ואולי לא רק אחד. בעשור האחרון, טיפה מאוחר מדי, פרצה לתודעה שלנו המודעות לנושא של בריאות וסביבה, ורק פה במפרץ חיפה נפגעים עשרות אלפי אנשים מהבעיה של זיהום סביבתי. מי שהביא את הנושא הזה לתודעה הציבורית הם האזרחים בעצמם, וזה החלק העצוב של הסיפור, ואני מקווה מאוד שבעשור הקרוב יעשו צעדים מרחיקי לכת, גם במגזר השלטוני וגם במגזר העסקי, שישפיע בצורה מאוד מאוד משמעותית כדי למזער את הנזק.
האחרון חל שיפור משמעותי בתחבורה במספר כיוונים. קודם כל, הרכבת הפכה להיות גורם תחבורה רלוונטי וחשוב. דבר נוסף, ההליכה ברגל ורכיבה באופניים הפכה להיות חלק מאמצעי התחבורה המקובלים בעיר, והיום ברור למקבלי החלטות שהתחבורה הציבורית היא הפתרון המרכזי לטיפול בבעיות התחבורה. מנגד, אנחנו רואים שהיקף הנסועה ברכב גדל, מספר הכבישים גדל, והיעד שלנו לעשור הבא הוא להפוך את התחבורה הציבורית לפתרון המיושם בשטח. בעשור האחרון ראינו מהפכה בתחום האנרגיה בעולם, כאשר מחלחלת ההבנה שהתחום אינו בר קיימא. בישראל הממשלה התחילה לתת תמריצים לייצור חשמל ממקורות נקיים. אנחנו רואים היום פאנלים פוטו-וולטאיים, פאנלים סולאריים צצים על כל גג ועל כל רפת, אבל המהפכה לא תושלם לפני שנראה תמריצים דומים גם בתחום ההתייעלות האנרגטית בישראל. רק כאשר נוכל לייצר את אותם דברים שאנחנו עושים היום, אבל בהרבה פחות אנרגיה, נוכל לצמצם בעשרות אחוזים את פליטות גזי החממה והגזים הרעילים שאנחנו מייצרים, ונתקדם לקראת משק אנרגיה בר קיימא בישראל. אין ספק שבעשור האחרון בישראל חל מהפך תודעתי בראש ובראשונה בקרב מקבלי ההחלטות בכל מה שקשור למדיניות סביבתית. אני ראיתי לנכון לעבוד עם אנשי מקצוע. אנשי מקצוע בתוך המשרדים, אם זה במשרד הפנים, משרד השיכון, אם במשרד האוצר, ניתן להשיג הרבה יותר מבחינת קידום הנושא הסביבה, אם אנחנו נפעל להטמעת הנושא דרך הכלים הנמצאים במשרדי ממשלה אחרים. אבל המהפך עוד לא הושלם, ובהרבה מאוד תחומים אנחנו רואים מדיניות שאני קורא לה מדיניות של גם וגם. זאת אומרת, גם שינויים בתחום האנרגיה, למשל כאן, מעבר לגז טבעי, אבל גם תחנה פחמית ודברים הרבה יותר מזהמים. אני מקווה שבעשור הבא נצליח להשלים את המהפך הזה, לקבל החלטות שהן ב-100% נכונות, כדי שבאמת תוכל להיות לנו מדיניות סביבתית חברתית מקיימת במדינת ישראל. וזה העשור שהיה.